אז עכשיו העורכת דין של המשפחה, דבר, תשמרי על חיסיון, לא צריך להגיד לך, ברור, אף מילה ואף זהות. כן. אני רוצה קודם כל לומר, שמי עורכת הדין ורדה שטיינברג, והדלתיים הסגורות נועדו בשביל להגן על פקידת הסעד, לא על הקטין, נכון. ולא על המשפחה, אך ורק. ומי שכאן מנופף בחיסיון ובחיסיון, הרי אני... אגב, זו גם מטרה ראויה להגן על עובדות סוציאליות, כי גם אני לא הייתי רוצה, אם היה לי בת או אחות או עובדת סוציאלית, שהיא תהיה חשופה לאיומים, כן? אז אני רוצה לומר לאדוני, שעובד סוציאלי הוא עובד ציבור. לא יעלה על הדעת כשנוח לו הוא עובד ציבור. אולי תתמקדי את הדברים שלך יותר לעניין. אז בואו נדבר באמת על הכי. האם באמת בית החולים קבע שהילד יש לו פגם גנטי ולכן אין הצדקה להוצאתו? חד משמעית מדובר בקטין שהממצאים מראים באופן חד משמעי ונחרץ שמדובר בשני גנים פגומים, ובגן אחד הוא אפילו יש לו פגם ושינוי, מה שיוצר מורכבות גדולה יותר, בקטין שהוא בעצם הוא נחשב ברפואה להומוזיגות, שזה הרבה יותר מסובך כשיש לאדם רק פגם אחד או רק גן אחד פגום, הגוף יודע להתמודד. על כל זה, הילד סובל מפקטור 5 לידר, שזה בעצם עוד שני פגמים בתוך הפקטור 5 שלו. יש מסמכים רפואיים שהמשפחה, כי פקידי הסעד הבהירו היטב לשופטת, אם לא תעשי מה שאנחנו אומרים, אנחנו חודש אחרי חודש נעלה לערעור עלייך, בית המשפט המחוזי, חברי הכנסת יכולים לבדוק כמה ערעורים של הורים, אם בכלל מתקבלים, וכמה ערעורים של פקידות סעד מתקבלים. אני יכולה לומר שכל ארבעת הערעורים האלה התקבלו, שבעצם לא היה שום תפקיד לשופטת למטה. שופטת למטה מחודש דצמבר מבקשת קודם כל להשיב אותו בקרב המשפחה, כי החוק מחייב. ולמה לא עושים את זה? כי פקיד... אז אני רק אומר... אז לא רק למה... לא אתם, היא העורכת דין. אז אני לא אומר... אני לא אתחיל בלמה לא עושים את זה. בוא נתחיל למה היא עשתה את זה. למה בחודש אוגוסט, כשהיא מוציאה את הקטין, בסעיף 38 לחוק האומנה, שהוא... חוק מאוחר, דצמבר 2016, לא 1960, אומר, בא המחוקק ואמר, ילד יוצא ממשמורת הוריו יעבור קודם כל בקרב המשפחה. למה היא עברה את העבירה הזאת? זאת עבירה בדין. אם החוק אומר לך א', למה אתה עושה בו? והיו קרובי משפחה שלך. פקידת הסעד הספציפית בתיק הזה רמסה ברגל גסה. ברגע שתסירו את החיסיון ואת הטבעת מים על הפרוטוקולים ועל ההחלטות, אני יכולה לראות שפקידת הסעד בתיק הזה לא הייתה החלטת בית משפט אחת. שפקידת הסעד קיימה, פעם אחר פעם ביזיון בית משפט, כשאני עולה למחוזי ואני זועקת, אבל היא רשות מנהלית ויש לה אחריות מוגברת. ובית המשפט המחוזי שותק. נכון. שותק בכדי ללמד את פקידת הסעד, מותר לך, צפצפי על זה אלה שלמטה. וככה חינכו ואישרו את הקווים ולימדו. דרך אגב, לא סיפרה לכם פקידת הסעד הארצית, ש... אני הזדעזעתי, התקשרתי לעיריית ירושלים ואמרתי להם, תגידו, אתם נורמלים? ארבעה ערעורים בארבעה חודשים, הכסף הזה זה כסף של הארנונה של האזרחים שלכם. הם אמרו, אנחנו לא נתנו אישור, זה לא מאצלנו. אז אמרתי, אז מי נתן אישור? אמרו, פקידת סעד ראשית. למה צריך ערעור כל חודש? רק אסיים את זה, זה חשוב. למה בשביל לחנך את השופטת? אבל אני רק רוצה לסיים את המשפט. ואז הם עוצרים תהליך. אני רק רוצה לסיים את המשפט, זה חשוב לי דקה. הרמתי טלפון, ביחד עם מחזיק תיק הרווחה. בשיחה... בירושלים צריך לעשות... נכון. עם הגברת חווה לוי, שיחה מתועדת ומוקלטת, כך שכל מה שאני אומרת אפשר לבדוק. אמרה חווה לוי, אני נתתי את האישור לערער. אמרתי לה, אבל למה? את פגיעה בפרטים? אמרה לי, לא. אני לא פגיעה בפרטי התיק, היא מוקלטת. ככה מתנהל... עניין טריוויאלי, תינוק שהוציאו ממנו. שקט. לא פגיעה בפרטים. אני רק רוצה לומר דבר אחד. בית המשפט קיבל מפקידת הסעד, עם כל הכבוד לכל הרופאים, באשר הם רופאים, מסמכים שכל מי שחתום שם, המומחיות שלו
יש חוק חופש המידע, נכנסים למשרד הבריאות, אנחנו אנשים שיודעים להתעסק עם מחשב. כל רופא שחתם על התעללות בקטין, הוא רופא ילדים, ותו לא. כל הרופאים שהמשפחה הביאה, הם רופאים מומחים, המטולוגים. היה גם מומחה מטעם בית משפט? מה? היה מומחה מטעם בית משפט או רק על המשפחה? לא. למה לא ביקשתם ניטרלי? יכול להיות שהם לוקחים את זה לכיוון? מפני שלא צריך, לא צריך, אני אסביר. כבוד השופט דרורי, פעם היו שופטים בירושלים. לפני שהוא הלך, דברים עוד התנהלו, אם תבדקו ותשבו בין... מי היה השופט עכשיו? שופט דן יחיד קבוע, השופטת זנדברג. רק היא, רק אליה תגיעי. פעם אחרי פעם, ואם יעשו סטטיסטיקה ויבדקו מה עשה דרורי, השופט דרורי בתקופת הכהונה שלו, כמה ערעורים של של המשיבים, של ההורים, של המשפחות התקבלו, לעומת כמה של הרווחה, ואת אותה השוואה יעשו מאז שנכנסה כבוד השופטת לתיק, והדברים ידברו בעד עצמם. אני רק רוצה לומר שלא צריך מומחה מפני שכבוד השופט משה דרורי הוציא תחת ידו, פסקי דין ראויים וטובים לטובת השכבות המוחלשות, כי בדרך כלל, לא במקרה הזה... כמה שופטים עוסקים בדברים האלה בירושלים? אחד, ואין עוד מלבדו. כמה שופטים יש בירושלים במשפט השלום? לא בשלום. לא בשלום. בשלום שלושה. לא, בשלום שלושה. שלום, אבל הוא מכהן כנוער, בית משפט.